מה המצב חברים? כאן גיימינג IA. IA זה ה-A, כאילו, בקיצר, נעשה משחק אחד. טוב, אני אפתח פה תיבות. יוצאים פה סתם קלפים, אבל עדיין קלפים להתחלה. יהיה קלפים טובים. ובואו נראה מה יוצא לי כאן. אפיקס, בייבי דרגון. אוקיי, זה קלפים טובים. את הבייבי דרגון נכניס במקומו. ככה נשדרג אותו גם, סתם בשביל הכיף. ונעשה עוד שתי משחקים. עוד 3 יותר נכון. ונפתח עוד פעם תיבה. בייבי דרגון, מיני פיקה. אני צריך להשליח. שים פה סתם קשתיות. וצריך בייבי דרגון וננצח יותר מהר. אוקיי, אם אתם רוצים, יש לי שחקן שהוא לבל 6, ארנה 6, והוא מאוד טוב. אם אתם רוצים שאני אשחק איתו, יש לי שם לג'נדרי. אם אתם רוצים שאני אשחק עם השחקן ההוא, אז תגידו לי, אני אכנס אליו. אין מה נשים פה קשתיות ומוסקטר. ובייבי דרגון יעשה עבודה טובה. יראה בה למעלה. והורדתי לו כבר בית. לבינתיים, שאתם מתחילים את המשחק, אם הוא ייתן לכם ככה אימונים, אז נסו להגן על עצמכם, כי אתם יודעים שהוא לא יוריד לכם בית, הוא לא יצליח, הוא לא יכול להספיק להוריד בית. אז במקום זה, נסו להוריד לו את הבית שם. בואו נשים לו בייבי דרגון. ג'יינט, סליחה, מה בייבי דרגון קשור? זהו, ג'יינט יחסל את העבודה פה מהר. אני אוסיף פה עוד חצים שיורידו לו עוד דמג' למגדל, למרות שזה לא הוריד לו משהו. זהו, ניצחתי. מי שלא יודע, אני רגע נשים ומה שרציתי להגיד זה, אני קראתי לעצמי עם E, בגלל שהשם שלי ישראל הוא מתחיל ב-E, וה-A זה השם משפחה שמתחיל באלף, אברג'יל. אז קראתי לעצמי EA. אוקיי, פה חייבים לשים הגנה, למה אם לא הוא מוריד לי בית. אז בואו נשים לו פה הגנה, או אחת הגנה, נשים לו גם פה. ואני הספקתי להוריד לבית, הוא לא הצליח כל כך. נשים פה איתו קשתים, שתי קשתיות, ונקווה לטוב כל ההתקפה הזאת. נקווה להוריד לו גם את הבניין הזה. יופי, ואז נלך לו לאמצע. מי ששם לב, זה ערוץ חדש, היום פתחתי אותו רק. ואני אעלה בו כל מיני תוכן כמו פוקימון וכל
מה שאתם רוצים, פיפה, יופי, חבילה ראשונה, סילבר צ'סט. הנה, סוף סוף יש לי את המסך הרגיל, אין לי עוד קלאן, אני אנסה להיכנס עם חברים שלי. יופי, נשפר את הג'יינט לבל 2. אם היה לי 1,000 שקל הייתי משפר, ואולי אני גם אקנה אולי את החבילה של 400, אולי, אבל בינתיים אני יכול לקנות ב-60 יהלומים 1,000 שקל ואז לשפר את בייבי דרגון, אבל לשפר זה יעלה יותר. בואו נפתח פרי צ'סט. יצא 2 יהלומים, לא יצא קלף כתום, בואו נראה מפה, גם לא, ויצא דווקא פיקה, בואו נשפר אותה, ויצא גם גובלין. עלינו לבל זה טוב לעלות. עוד מעט אני אפתח את הקראון צ'סט, שלבינתיים אני לא יכול לפתוח, סליחה. ובואו נפתח את סילבר. יאללה, בואו נתחיל. נגד קווין. אנחנו משחקים נגד קרין. בד, בן, אני לא יודע. בואו נשים לו ג'יינט ומיני פיקה, שניהם לבל 2. יהיה לי בהם אחלה התקפה ואני אוריד לו דווקא הרבה דמג' שזה טוב. אבל הפיקה מתה לפני שהיא עוד מספיקה לגעת בטירה כמעט, והורדתי לו בית. לבינתיים אני חוסם אותו מלהוריד לי בית, הצלחתי לחסום. עכשיו צריך לחסום בצד השני, נשים לו בייבי דרגון על הצד הזה, ככה קשתים, אבל אני צריך להוריד, אני אוריד גם. אני קצת מצונן. יש לו פרינס, לא טוב לי. אוקיי, הוא הוריד לי בניין. אני אשים לו פה מחסום. אני צריך להוריד לו בניין, למה יש לו דברים טובים. ונעשה לו פרצוף עצבני. ומיני פיקה תרוץ איתו. אני אלך על צד שמאל שלו. לנסות לגמור לו על צד שמאל. ואז יהיה לי פה ניצחון בטוח, אם הוא לא שולח פה פרינס. יש לי ניצחון בטוח. בינתיים הוא שם את הג'יינט שתמות לו. לבינתיים הולך לו דווקא טוב עם הג'יינט, היא מספיקה לחיות אותו. נשים לו כאן מוסקטר יורה בבייבי דרגון שלי. אני אשים פה את אני לא יודע איך קוראים לזה. ועכשיו הגענו לזמן טוב, אני צריך לשמור קצת. אוקיי, אני אשים פיקה. ידעתי בדיוק מה שלא רציתי שיקרה. והוא ניצח. אוקיי, הפסד ראשון, אבל זה לא כל כך משנה. אני השגתי את הכתר. אני צריך 3 משחקים עם ניצחונות, ואז אני בדיוק יכול לפתוח את זה. זה יעזור לי סקילטון ארמי. הלוואי ויכולתי לקנות אותו, אבל לא נורא. אוקיי, נעשה לו גוד גיים ונשלח לו את המיני פיקה עם הגשתים ועוד הלוחם חרב הזה, אני לא יודע איך קוראים לו במיוחד, אבל הוא שם לנו סקילטון ארמי שבדיוק מקודם רצינו שהוא יצא לי, אבל עם המזל שלי אני צריך לקנות 1,000 שקל, אבל אני לא רוצה. אני מעדיף שהוא יצא לי בחבילה טבעית.
והנה הוא הוריד לי בניין. אוקיי, לבינתיים הוא הוריד לי בניין. זה מבאס מאוד, מבאס אפילו נורא. משחק שני ברציפות שאני לא מצליח להתמקד. השחקנים אני לא רגיל אליהם, אבל אני אנסה לעשות עליו התקפה שאני די רגיל אליה. פה אני צריך אותם. הנה זאפ. מה זאפ? אני צריך זאפ באמת. אוקיי, נשים לו פה ג'יינט. אני צריך להיכנס כבר לדקה, אז אני אוכל לשים יותר קלפים ביותר זמן. ג'יינט בקושי נוגע, זה חרא. אוקיי, נשים את זה סתם. עכשיו יש לי הגנה לשים עליי, להגן. אני צריך להיכנס לדקה שהוא לא נוגע לי בטירה בכלל. אבל יש פה כמה דברים שאני שונא מאוד. יופי, שהפסדתי, איזה חרא זה. אוקיי, משחק עם הפסדים, אני לא יודע מה קורה לי. אני שחקן טוב בארנה 6, אבל לא יודע מה קורה לי. אני צריך להחליף. נו, מה קרה? נראה לי אני צריך לשים פה משהו שיחזק אותי. אני אשים אותו, גובלין. זה לעשות משהו טוב ולנצח את המשחק הראשון שלנו ולעלות ב30 גביעים. אוקיי, הוא שם ראשון. נשים לו בייבי דרגון ואותם. יש לו התקפה שאני שונא, התקפה של חיילים קטנים, וזו התקפה שאני הכי שונא בעולם. התקפה שיש בה רק חיילים קטנים, וזה מעצבן נורא, מעצבן מאוד אפילו, אפשר להגיד. אוקיי, אבל הצלחתי לחסום. הוא הוריד לי 586 דמג' לבניין, שזה די המון. נשים לו מיני פיקה, ובואו נראה מה המוסקטר יעשה. אוקיי, המיני פיקה נהרגה. מוסקטר הצליח לחסום קצת דברים. אוקיי, נשים לו ג'יינט. אוי, לא, זה לא טוב. יש פה ג'יינט מול ג'יינט. ג'יינט שלי לבל 2, אבל שלי תעשה יותר משהו, אבל שלו כבר התחיל להפציץ אותי. אני אחסום את שלו יותר מהר לפני שהוא יוריד לי בניין. הנה, משחק ראשון הולך לנו טוב, דווקא די טוב הולך, אפשר להגיד, בלי רגע. אנחנו מצליחים להתמקד טוב במה שאני רוצה, אבל יופי, הוא דווקא עושה לי עבודה טובה. נשים פה מיני פיקה. ומוסקטר, אני עדיין לא מבין למה הוא לא עושה לי התקפה מצד שמאל של הבניין שלי, ואז ככה הוא כאילו גומר אותי יותר מהר. אני לא מבין את זה. אוקיי, אני אשים לו פה גובלין, אני אשים אותו, אני חוסם אותו, אין מצב שהוא מגיע לטירה. צדקתי, הוא בקושי נגע לי. אני חייב את ה3. אני אשים הכל כדי לנצח עכשיו. אני אשים ג'יינט. שיט, זה לא טוב, שם לי גם ג'יינט, אבל הנה אני מוריד לו בניין, והנה אני רק צריך שהוא יגע לו. אני אשים אותו וניצחתי, והוא לא הוריד לי בניין. אתם תסתכלו אולי בצד ימין, אתם תראו נשאר 110,
ועל ניצחון ראשון שלנו בכל המשחק. 15 דקות מתחילת הסרטון, יותר נכון, וזה הניצחון הראשון. יש לנו 4 כתרים, די כתוב דווקא. אנחנו יכולים לעשות את כל אלה, אולי נשפר את הג'נט, לא אני רוצה לעלות לבל שיותר מהר. הסרטון יהיה 20 דקות בערך, נסגור אותו, ומקווה שאתם אוהבים את זה. אם כן, תנו לייק, ואם לא, גם תנו לייק אם אתם יכולים. אוקיי, זה קצת בעיה, הוא שם לי בייבי דרגון שם למעלה, אין לי משהו שיעצור אותו. נשים פה קשתים שיורד את הג'יינט יותר מהר, ויס, קשתים מתו. בינתיים אני שם לו מיני פיקה עוד פעם, שתוריד לו עוד דמג' לבניין. אני מורידה דווקא די הרבה. יש לי שחקן, עכשיו נזכרתי, אם אתם רוצים שאני אשחק עם השחקן הקודם שלי שהוא יותר טוב, יש לי בו המון דברים, יש לי בו את הלג'נדרי הכי טוב במשחק לפי דעתי, שזה את שכחתי איך קוראים להם, כמו סקילטון, רק שהוא בלג'נדרי. ואם אתם רוצים אני אנסה, כאילו אני אכנס לשחקן שלי, ומשם עוד מעט אני חייב גם להיכנס לברית בהקדם האפשרי, בגלל זה אני רוצה, ואז אני יכול לפתוח קלאן צ'סט, שזה אומר תיבה של הברית שלך. נגיד הברית שלך משחקת, למה? למה? איפה תשלם? לא יודע. איפה תשלם? לא יודע. ברצפה? כן. אני אשלח לך חזר? טוב אמא. כן? טוב. אני אעשה לך רק מצעים? אמא בסדר, לא עכשיו. בסדר, אני אעשה לך, רק נתת סדר.